תלשי את הכפתור מחולצת הדימויים, שכלי שהמטאפורה היא גם קרטון מלא ביצים. תראי את החלמון מצהיר כשמש בגבעון אחיו, אדון חלבון מלבין את הירח על דרך חיילון. תורידי את הראש ונראה לך את העורף, תדליקי את התנור ונתחיל שוב את החורף. גצי סטיני אספלט, מי קמתי הנסיעה, את כבר ריהת את רחובות ביצעה. תלשי את הכפתור בחולצת הדימויים, שכלי שהמטאפורה היא גם קרטון מלא ביצים. תראי את החלמון מצהיר כשמש בגבעון אחיו, אדון חלבון מלבין את הירח דרך חיילון. ונחליק ריקוד אל תוך אותה מחפת, ועל טיפות השמן נרתיח עוד משפט. אל תוך אותה מחפת ועל טיפות השמן נרתיח עוד. תורידי את הראש ונראה לך את העורף, תדליקי את התנור ונתחיל שוב את החורף. גצי סטיני אספלט, מי קמתי הנסיעה, את כבר ריהת את רחובות ביצעה. ונתחיל שוב את החורף. גצי סטיני אספלט, מי קמתי הנסיעה, את כבר ריהת את רחובות ביצעה. שלום, אני רוצה מאוד להודות לגלעד ונועה שיעשו את המעשה הלא מובן מאליו לארח משוררת אמריקאית פה בפסטיבל הזה שכולו שירה ישראלית. שרון הולץ היא אולי המשוררת האמריקאית הכי בולטת היום, היא ילידת 42. הספר הזה שערכתי ותרגמתי נקרא קרקעית חיינו, והוא מכיל מבחר מתוך 9 מהספרים שלה. היא עד היום הוציאה 10 ספרים. פשוט הספר העשירי יצא אחרי שכתב היד היה סגור ומוכן לדפוס. אז
אז זה המבחר שבעצם מקיף את כמעט את כל היצירה שלה. השיר הראשון שאני אקרא בשיר הזה, אם מישהו כאן ראה את הסרט Into the Wild, סרט נפלא אגב, השיר הזה מוקרא במהלך הסרט, אולי זה יישמע לכם מוכר אם ראיתם את הסרט. אני חוזרת אל מאי 1937. אני רואה אותם עומדים בשערי הקולג'ים שלהם. אני רואה את אבי מהלך מתחת לקשת האוכרה, העשויה אבן חול. העריכים האדומים מביקים מאחורי ראשו כמו תסיעת, כמו תסיעות דם מעוקמות. סליחה, אני אתחיל מחדש. אני רואה אותם עומדים בשערי הקולג'ים שלהם. אני רואה את אבי מהלך מתחת לקשת האוכרה, העשויה אבן חול. העריכים האדומים מביקים מאחורי ראשו כמו תסיעות דם מעוקמות. אני רואה את אמי מחזיקה כמה ספרים קלים על ירכה, עומדת לצד עמוד עשוי לבנים זהירות, ומאחורי השער הברזל המחושל, עדיין פתוח, חודי החרב בקצותיו שחורים באוויר של מאי. הם עומדים לסיים את לימודיהם, הם עומדים להתחתן, הם ילדים, הם טיפשים, הם יודעים רק שהם חפים, לעולם לא יפגעו באיש. אני רוצה לגשת אליהם ולומר, עצרו, אל תעשו את זה. היא האישה הלא נכונה, הוא הגבר הלא נכון. אתם תעשו דברים שאתם לא מעלים על דעתכם שתעשו אי פעם. אתם תעשו דברים רעים לילדים. אתם תסבלו בדרכים שעליהן מעולם לא שמעתם. אתם תרצו למות. אני רוצה לגשת אליהם באור השמש האחרון של מאי ולומר זאת. פניה הרעבים, היפים, הריקים, מסתובבים אליי. גופה מעורר החמלה, היפה, הלא נגוע. פניו היערים, היפים, העברים, מסתובבים אליי. גופו מעורר החמלה, היפה, הלא נגוע. אבל אני לא עושה את זה. אני רוצה לחיות. אני מרימה אותם כמו בובות נייר זכר ונקבה, וחובטת אותם זה בזה, בירכיים, כשבבי חלמיש, כמו כדי להטיז מהם ניצוצות. אני אומרת, תעשו מה שתעשו, ואני אספר על זה. השיר השלישי שאקרא לקוח מתוך ספר שנקרא האב, ספר שכולו מוקדש לאביה של שרון הולץ, כל השירים בו עוסקים בו, ובעצם בתהליך מאוד ממושך של כסיסתו, מותו והפרידה ממנו. והשיר נקרא התרוממות. לפתע הרים אבי את כותונת הלילה שלו. הפניתי את ראשי, אבל הוא צעק, שר, שם החיבה שלי. והסתובבתי והסתכלתי. הוא ישב במיטה הממונעת הגבוהה, כותנתו מופשלת עד צווארו כדי להראות לי כמה משקל איבד. הסתכלתי אל המקום שם הייתה פעם בטנו המוצקה האדמומית, וראיתי את האור הנופל בכפלים גליים רפואיים, רכי שיער, מוטל בברכה של כפלים בקרקעית הגחון, הטורס או הכחוש של גבר גדול שימות בקרוב. מיד ראיתי כמה דומות מותניו לשלי, הזוויות הארוכות, הלבנות, ואז כמה דומה אגן ירחב הבנוי כזה של ביתי, קונחיית שבלול ספונה כאורה, ראיתי את כפלי האור כמו דבר שנמזג, בלילה סמיכה. ראיתי את חיוכו האגום, העיניים המוכיחות את שהוא מראה לי את גופו הזקן. הוא יודע שארצה לראות, הוא יודע שאמצא אותו מושך.
אם מישהו היה אומר לי אי פעם שישב על ידו והוא ירים את כותנתו ואני אתבונן בו בגופו העירום, בבליטת אתרתו האהבה, באיבר המין שלו, בתוך כל השיער הכהה הזה, אתבונן בו באהבה ובפליאה דאוגה, לא הייתי מאמינה. אבל גם עכשיו אני יכולה לראות את פתותי השלג הזעירים, לבנים וכחולים כהים, על בד הכותנה המתרומם, כפי שהבטיחו לנו שיתרומם בשעת המוות, והרעלות ינשרו מעל עינינו. אנחנו נדע הכל. קמת הטרקטור, זאת הלהקה שלנו. והשיר נקרא שתה אחי. אשכני שתה אחי ואשכני עדי כי עדי כי עדי כי ביד הכוס יגון ליבי אמגן עכשיו אני עובר למישהו שגם היה חשוב מאוד בספר הזה, וזה העובדה שאנחנו צריכים להרחיב את גבולות מה שאנחנו חושבים כיהדות. ולטעמי הבחור, הרוקסטר הגדול הזה, שאני תכף אקריא עליו שיר, הוא מופת ליהודי, ישו. בכדי להבין אותו,
אנו זקוקים לגליל. תנועה עיקשת של האדמה כלפי מעלה. הוא רוכן, מציע לחם את ידו בטרם הזעם. הוא לא יודעת את האגרוף. בכדי להבין את גורלו, אנחנו זקוקים לירושלים. מקום שבו האבן צומחת פרא, מקיימת את כסי הריחניים, כתורת, ריח ההתמסרות, נאחזת בסדקים והופכת שקר על הנצח. כשירד מן ההרים, ממלמל ומבקש לשכנע, כשאסף את הגלימה אל ברכה והצביע על גופו הרזה כהוכחה לאושר, העודף שממרר את חיינו, אמר להם כששאלו אותו על צדק. כל מה שנותר ללא מגע, אבוד בתוך החומר, כל מה שהגיע עד פה, אמר להם כשביקשו נחמה, מוצא לבסוף את מקומו. אל תבקשו לנצח, אמר להם כשקמו, מקיפים אותו בכניסה לעיר. האם מצטער כשתלשו את בגדיו ונעצו אותם על הקיר? האם ראה את המצעדים בהם שמו היה לאלימות? הליכה איטית לאורך הרחוב. דוכנים הפוכים, ובינו לבין הגברים שסביבו מונח מוות. אני חושב עליו, מפנה את הראש ומברך. ציפיתי לאור הזה. רושם משפט אחרון. מה שמוצא את מקומו, מאבד אותו אחר כך. ההתחלפות מנקה את האדמה. הרב קוק. משהו מסתיר מעינינו את הבוקר. מישהו מדבר ללא הפסקה. אני מציע לך מרד. אני מציע לך לחזור על המילים הגדולות, מגוחך לעמוד בצד המילים הגדולות. אני מציע לך לכפור. מה שאמרו לנו אינו הדבר כולו. מה שהצביעו לנו עליו, האבן, הברזל, הזמן, איננו הדבר עצמו. אני מציע לך לא לעמוד במקום. יגידו לך דברים נוראים, אולי יקו אותך. אולי אפילו יבקשו ממך לעזוב, משהו הולך ומשתכלל, משהו זוחל בתוכך על גחונו, מתקדם לעבריך. רוח תעבור במשכנות העוני שלך, איזו רוח תנקה את אבק האזרחות, המעשים, ההיגיון, השירה. כלומר, אותו חלק בתוכנו שאינו כאן, שלא מוכן להיות רק כאן, החלק שאינו נאמן. אני מציע לך לעמוד על שלך. הם יבקשו קנייה. הם מבקשו ממך לחזור לעצמך, לך למי שרחוק ממך. צא לעבר מה שאינך מבין, אני מציע לך לא לסמוך על אחרים. גדול יותר, חשוב במונחים יותר גדולים, האנושות, היקום, הנפש, נדודים. אפשר שתהיה חייב לצאת לנדודים. אפשר שתהיה שם אפלה, אפשר אפילו שבהתחלה לא תהיה תשובה, אל תתייאש, או מוטב יותר. התייחס אל הייאוש ככוח, אל החרדה ככל העונה לך. תודה רבה. מכתב ליונה וולך. סרטן השד במודה, שמעת? נשים מתות, נשים נשרפות בכימו. גוזרים אותן ומדביקים מחדש. עושים אוריגמי מהגוף עם תופעות לוואי. והמחשבה על הסוף. בגיל 30, כל יום אני אצל דוקטור שמולבסקי. משהו טוב למערכת העצבים, שמרוב שזה רוטט כבר באמת עדיף למות. בפייסבוק. השיר יוצא מהסטטוס קוו של עצמו. להציע או לא להציע חברות לנירה שנצר. הנה יש לה גם נינים, הנה הם הולכים לצבא, הנה הם נורמליים. הנה יש להם בני זוג, הנה בליל הסדר קילפו להם ביצים. אני אמא לשני ילדים. תפרו אותי כהלכה למידות טובות אחרי הלידה, ונשכבתי בתודעת האם שעולתי, בכוח על הצד, והתרוממתי כשרעד פשט לי בכל העברים. היא כמעט מתה, המילדת אמרה, איזו אישה מוזרה. את מפלצת האיילה הרדמתי על הידיים, חלבי ולישון, זו מסורת, גברת. הכינוי בו פנתה עליי אחר כבוד תלמידת תיכון שמיניסטית. ואני בכלל חשבתי שאני עדיין בפאזה מוקדמת, ולא ידעתי שעשיתי מעצמי מסגרת. אי יונה, אני מצטערת. סולידריות לילית. ירושלים ישנה ואני ער.
לא רק אני, גם השכן ממול, נשקף בחלון, גז וחוזר, צופה למגרש החנייה, לכביש המוביל אליו כצינור חמצן. לא אדמה אותו להם סיסרה, בעידן בו מולכים הניידים, לבטח הותקן במסרון, בשעה שתשוב אשתו המבוששת. ולי אין שיר לכתוב, אשתי וילדיי שמותים על מיטתם, כמו סיגריה נושקת לסיגריה, אדליק אור בחלון, אכין קפה, אחכה עם השכן. בוא נאמץ את הגישה של נועה, לא למחוא בין השירים, כי אחרת אני אחשוב שיש שירים פחות טובים, ואני אגיד לעצמי למה כתבתי אותם, נסגור את זה בסוף ככה בשמחה גדולה. תמונת חורף. תחת אורו השמנוני של דוכן פלאפל, יושב קבצן, פושט ידו כחכה. אין לו תקווה. הסכינאים הפלסטינאים הניסו את התיירים מהעיר. בזה אחר זה עפפי הדוכנים נשמטים. החורף חושף שיניו. זריחה. אין ים שגורף את ציוטי העיר הזאת. גם לא נהר. הכיפה על ראשו של הר הבית נדלקת כאישון מוטרף בעינו המסתמת של תרנגול. נטישה. ראיתי על ספסל ברוטשילד את ההומלס הקבוע של קפה בצלל, רובץ תחת שמש חורף כמושה, בועה בעצים, ברגלי אישה, בעובד ניקיון סודני רזה. ירושלים זקוקה לך. לתוכחה הרכה של נוכחותך הנואשת, למרצפות שכבשת במזרון מתקפל וכיסא, לצל מבטך העיקש, רוכש ליד שולחנות בתי הקפה. הרהור במרכול. שום מייבאים מסין, ארוז בשלשות, כמו בצבא. אגסים הדמדמים מארצות הברית, תפוחים תלוי בזן, מאיטליה, טורקיה, ספרד. וישראל מייצאת לעולם פלפל מתוק, עסיסי, מושלם, ספדונה, קוצ'יה, ג'נטיל, שפע אגסים מהגליל, עגבניות שרי, תמר, צהובות, מנומרות, מזן ערבה. ולבטח, אולי ממש עכשיו, מרחק 5 שעות טיסה, במדריד, מישהו, נגיד שמו דוד, צאצא אנוסים, או יוצא חלציו של אינקוויזיטור, עומד במרכול וחופן תפוח בוהק ביד חולמנית כמו ענן, ושפתיו דובבות, יונתן, יונתן. איגרת לברלין. אין לי ברירה. לא אגרופי הריבון ולא זריעת המדון, בלב אב פנימה יבריחו נאלייך, אל אגמייך הכחולים, אל פרחי עלילך התחולים, בגלל ילדיי, בגלל העברית המטפסת כאבית, מסתרגת בשמורות עיניי כמו סוכת כפנים, אשקולות השירה מבשילים תחת שמש קודחת, ים תיכונית, יא מרגרית. בלינסון. זה בנוי מספר שירים קצרים, אני אוותר על ההקראה של המספרים. בלינסון. אני מרים את אימי מהכיסא למיטה. גופה הירום בוהק מבעד לחלוק הירוק, כמו פיסת שלג נמסה בדשא. אור מבעד לחלון מדליק את פניה, כמו את פניו אפופי הזיו של פטרוס הקדוש. קוריה על ברכיו, עיניו פקוחות, לא חשות, כי שפתיה של אימי, ירבי, ירב. אוכלים יחד את ארוחת הצהריים שלה, היא את מרק, היא את המרק ואני קרע עוף, תפוחי אדמה ותבשיל שעועית. לא למעני היא ממעטת באכילה, לא למענה אני גומר מהצלחת. מנגב בפרוסת לחם את הרוטב האדום, בעוד היא במיטה, בעוד היא מביטה, כמו ביתום. אך ארומה, טוב אצלך לבד על קפה, בליבה של המולה בריאה, שוקקת, מגחכת, כרשרוש עיתון. אני מזמין עוד קרואסון. לילה, הכרוז קורא, אמי מבקשת שאלך,
אני נושק לה ויוצא למכונית החבוקה כסירת הצלה לדופן המשחטת בלינסון. מדליק רדיו ומטפס לירושלים. מלפף את הכביש על הגלגל כמו את חבל הטבור. הריון. אור בטנך מתוח כמו מפרס של אונייה כבדת מטען. כמו כותרת חמנייה מפותמת שמש. כל ערב אני בא, מצמיד אוזן. כותף פעימות, משל היו קלניות על גבעה, פרחים שאני שוזר על ראשי, עטור הניצחון. ושני שירי אהבה אחרונים, קצרים, יפים. שורשים. שורשים מאפרים פוסים בסערה כמו עשב שוטה. קובע תור במספרה, לצבוע, לנקש. אבל הוא שב, מתגודד ברקות, מסתודד כמו חבורות אסירים מגיחים, מתאים מאפילים, לאורה של חצר. גם כשאני לבד, חומרי אהבתך מחלחלים, משענים את האטומים, מעצבים בכל תא, כמו תנועה את גוף הרקדן, כמו אגדה את דמיונו הבתולי של ילד, כמו כלב את תוגת בעליו. גם כשאני לבד, רואים לי אותך. תודה רבה.